מה זה? מה זה, סחי? הנה, בשביל השאלה הזאת תשאירו לי פה את כל השאלה. זה סחי. יושבת בהופעת סטנדאפ, שורה ראשונה, ולשאול את הסטנדאפיסט, מה זה סחי? זה סחי, כנראה. אני עושה גם בר מצוות בימי הולדת. עכשיו שהוא בא מבולבל בקוקאין, אני אומר, זה הזמן שלי להשתלט על עולם הילדים. זהו, זה הרף. אם אתה לא עושה קוקאין, בוא תופיע לילדים.